מותר להיכנס. בסה, פשוט בסה, מרגיש כל הזמן בסניף, כל הזמן, 24/7 אני רק בסניף, מרגיש לואו, סו לואו. תגיד, באיזה צבע הקיר הזה? צהוב. שוב פגשת את סניף שדמות? לא. שוב פגשת את סניף שדמות? אני שונא אותם! אני מדריך, אני צהוב, אני לא צהוב, אני רוצה לעזור את ההדרכה, אני לא רוצה לעזור את ההדרכה. חשבתי לעזור את ההדרכה, החלטתי שלא. כי אני משמעותי, אני משמעות האחריות, בסוף העיפו אותי. אני רוצה לעשות שינוי, סתם, אלה רוצה לעשות שינוי, רפאל לא זורמים איתה. השחר כן, כי הם לא בפנימיות, כי הם צהובים, גם איילה צהובה, מדי. אשדוד 12 שנים בבני עקיבא, נעשה בת מצווה, סתם, אין תקציב, דווקא יש תקציב. אבל הוא לא אצלנו, כי כסף זאת אחריות, ואנחנו אחראים, אנחנו לא אחראים, איילה אחראית, היא דואגת לנו לתקציב. איילה דואגת לנו לאוכל. נגמר האוכל, אנחנו רעבים, כמו בפנימיות, השחר לא בפנימיות, גם הרי אוכל לא בפנימיה, לא נורא, מי לא בגילם. גם אורי בגילם. הוא לא בצוות יותר, ירה אורני לבן, גל פאוור, הן מסוגלות, לא מסוגלות. זה ממש עסוקות, הוא אף על עצמו הכי גבוה בצוות, הרביעי הכי גבוה בצוות, החמישי הכי גבוה בצוות, מתוך שש בנות, אבל מי ספר? הוא ספר, החניכות ספרות. הן לא ספרות את העד ואפרת, גם הבנים לא, בכללי בסניף לא סופרים אותם. זה לא משנה, אנחנו עדיין משפיעים, אנחנו משפילים. אנחנו במעפילים, סתם, אנחנו במעפילות, אין על מעפילות, אין מעפילים, סתם. קובי התותח, גם עמנואל, כשהוא נמצא, הוא לא נמצא. גם אורי לא נמצא, סתם, אחי נורם לא נמצאת, היא בכפר פינס, אליה עם התנ"ך, אריה לבד, לא נורא, ממנה יש שם הכל מצוות. אופק לא נמצא, הוא בנוש, למי אכפת, להלל אכפת, היא לבד. אלה בשתיים בלילה, לא שומעים אותה. מה אלה במדה? כי צהובה. אנחנו לא אוהבים צהובים, אנחנו לא אוהבים צהובים. אריה רוצה שירי סיולה שלישית, כי זה מה שעושים בבית שען. אריה רוצה סליחות סליפיות, כי זה מה שעושים בבית שען. אנחנו לא אוהבים את בית שען, רק אריה לא אוהבת בית שען. וגם אלה, כי צהובה. מריץ את מודן, ואת הרב אלישה, ואת גינון מרגל, וקטע מתחנף. זה החוץ הדנועה. אני לא עושה החוץ הדנועה, כי אני מרפאל, אני פה שנה שנייה, אני בעלת הבית, אני אעשה שנה שלישית, אני לא אעשה שנה שלישית, אריאל רוצה לעשות שנה שלישית, כי זה מה שבבית שלנו עושים. ינת אליו אריאל ויינשטיין, הוא מדריך מגונן, הוא לא בית מגונן, ארינת ואלה, אחנה אחננה, בקטע מונה. שון בונים, פרגולות, התקציב, החדר צוות. יש חדר צוות? איפה בכלל החדר צוות? הדלת נעולה, החלון לא. נגמר הצבע, המלחמות צבע, לא עושים מלחמות צבע, קיצור, כל שנה אסור, אז מה? אנחנו אדומים, כי אדום זה עוצמה, גמבה זה עוצמה, גם בתקופות הכי קשות. מי בכלל רצה גמבה? אני בכלל בעד מלפפון, בקטע עקרוני. יערה בכלל לא אוהבת מלפפונים, גם גמבה, אז מה? צריך בסניף שדמות, כי אני מלך.